טוב, בוקר טוב. הגענו פה ללקוחה שסובלת מסתימה, ובנוסף לא מצליחה לפתוח פה את הרשת ניקל. אז מה שאני הולך כרגע לבצע זה פתיחה של רשת הניקל, כי זה כבר תפוס, אי אפשר לפתוח אותו. אחרי שאני אעשה את זה, אני אתקין לה רשת ניקל חדשה, אוקיי? נשים לה רשת ניקל חדשה, בשביל שיהיה לה יותר טוב, היא תוכל לפתוח את הרשת ניקל החדשה מתי שהיא רוצה, כי זה כבר רק מונח, זה לא יהיה תפוס בהברגה כמו הישנים. תודה חיים שטח, אני ממשיך לעבוד. טוב, בסרטון הבא ניתן לראות שהתקנתי מסגרת חדשה, כמובן שוחררה הסתימה עם כבל, אוקיי, לפתיחת סתימות. ניתן לראות שפה הרכבתי ניקל חדש, וזה פשוט מאוד מונח. פטנט מדהים, מונח, מתי שרוצים לפתוח, פשוט, עם מברק פשוט. שולפים אותו, מתי שרוצים לסגור, פשוט מניחים אותו. לא צריך לא הברגה ולא כלום, זה מונח. תודה, שמחתי לעזור, פתרתי להם פה את הבעיה. חיים שטח אינסטלטור.